אני לא בטוח מקהל היעד המדויק שלי. אז אני אבקש ממך לעשות את הדבר הבא. תעבור על הלקוחות שלך בשלוש שנים האחרונות, ואני רוצה שמכל שנה תבחר 5 או 10 לקוחות שתגיד, אלה הלקוחות שכיף לי לעבוד איתם, אלה הלקוחות שהייתי רוצה יותר מהם, אלה הלקוחות שהייתי רוצה שיהיו לי רק כאלה. וזה קהל היעד המדויק שלך. ועכשיו מה שאתה צריך לעשות זה להגדיר לעצמך מה העסקה שהם לקחו. איזה סוג לקוחות הם, מאיזה תחום הם, מה הגודל של העסק שלהם, במה הם מתעסקים, איך הגעת אליהם בכלל מלכתחילה. אם זה היה מפה לאוזן, איפה האנשים שפגשת שהפנו אותך לאותם אנשים? מה הפעילויות העסקיות שעשיתם ביחד כדי להגיע לכך שהכרת יותר אנשים? גם שיווק מפה לאוזן זה שיווק שאפשר לתכנן אותו. ואחרי שתענה על כל השאלות האלה, לא רק שתהיה לך הגדרה של קהל היעד שאתה באמת רוצה, אלא יהיה לך דרך איך לשכפל עוד לקוחות כאלה.